Tempo ba hospital? ביחד, ביחד. כן. Friendly UAV overhead. תחי אותי, תחי אותי! יפה, יפה, עבודה יפה. מאיפה? בוא אחורה, בוא אחורה. איזה קר זה, איזה קר. אחד בדר. אה, פלתי אותו. מלך מאחורינו. מלך מאחורינו. Enemy UAV overhead. Moving. Down. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Anybody need this? It's all right, the mark. Anybody need this? Ay, shit. Cut the down channel. Can, show me, show me. There, I got me there. Enemy here. Eliran, I'm some temple, I'm can. רגע, איפה שהוא הרג אותך? זה... הוא היה ממש לידך כאילו? אני יודע, אבל... הנה, הנה, הנה. יש פה, יש פה מישהו. חי. לא, הוא מת, הוא מת, הוא מת. חי, חי נלחם פה. איתו. איפה? מת, מת, לגמרי. צ'יפ תחלש. יש אנשים בזה. בדאון. יש בחלון שם, יש לי מישהו קר. יש עוד אחד, עוד אחד. Down. Mate, team wipe. Yalla. Tutsi oto, tutsi oto maya, tutsi oto maya, tutsi oto maya. הוא בבית, יש מצב שהוא בבית. כן, בואו ניכנס אליו מכמה דלתות. לא, הוא בבית הזה. Gas is moving.
moving in. Heading in. New safe zone, located. יו, יצא ויצא חי, הרגתי אותו. לא, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אחד בדאון. אחד נט. Relocating the safe zone. There, I got two people. Mark him. Nine targets remain standing. Sort them out. נראה לי זה שלנו, לא יודע למה יש לי תחושה. יש פה יפה מאוד, יפה מאוד. איזה ניצחון. איזה משחק, חברים, איזה משחק. בלי גולג אפילו. כן, אף אחד לא היה גולג, אה? אה, סורר. חופשי, חופשי יפה. רגע, אני עושה שיר? גם אני עשיתי שיר בדיוק.